כל חיי עברו בחיפושים אחרי האוצר האבוד של הטרולים, ומה העליתי בידיי? רק זוג רגליים כואבות וגלאי אוצרות שבור. נמאסה עליי חתיכת הגרוטאה הזאת. מה זה? וואו! רגע, לאט יותר. אוי! לא כל כך מהר! מה אני רואה? האוצר האבוד שחיפשתי. סוף סוף, והוא שלי, רק שלי! עצור! שודד אוצרות! מי אתה? אני הוא הרוח של אבות הטרולים, ואתה שד רודף בצע. אף אחד אינו מושלם. שתוק, שיידון! לאיש אסור לגעת באוצר הזה עד שיוכיח עצמו ראוי לכך. אבל אני ראוי לכך, ראוי בהחלט. אני זקוק להוכחות. עליך להתגבר על הסכנות שאורבות בתהום הנורא ולהביא 3 דברים. נוצר מהעית הגדול, שלהבת אש מהר הגעש, ואת היעלום הכחול מהמערה שמתחתיו. אבל זה בלתי אפשרי. יש גם דרך אחרת. עליך לגרום לכך שנערה תמה וענוגה תתאהב בך ותסכים להתחתן איתך. אבל זה לא מתקבל על הדעת. אני יודע, אבל אלה הדרישות שלי. חכה. פתח לי, תן לי עוד הזדמנות. אופס, אוי. הסיסמה! אספרגוס. שקט בבקשה! כפי שידוע לכם, יום הולדתו של דרדסבא מתקרב, והשאלה היא, איך נחוג אותו? שקט! כל אחד בתורו. אולי נערוך תחרות יופי? אני שונא תחרות יופי. אולי תחרות בזלילת עוגות? אני שונא עוגות. נעשה מסיבת נמנום. אני שונא מסיבות. אולי נחבר שיר? מה פתאום? אני שונא רעש. יש לי. אני מציעה שנרכז את כל הכישרונות שלנו ונערוך מופע גדול. כן, וכל אחד יגיש את הקטע הכי מוצלח שלו. וזכרו לשמור את זה בסוד, כדי שדרדסבא יהיה מופתע באמת. יופי, אז סיכמנו. נתחיל בחזרות מחר בבוקר. חזרות? אני לא צריכה חזרות. בלי חזרות אין הצגות, דרדסית. חזרות משעממות אותי. בסדר, דרדסים. הבה נתחיל בחזרה. בבקשה. מדוע חצתה תרנגולת את הכביש? מפני שתרנגול דחף אותה. ועכשיו, קבלו את זללני. זללני, אקרא, אתה מתבייש? לא, אני רעב. דרדסית, בדיוק הגעת בזמן לקטע הריקוד שלנו. לא, מה פתאום, אני לא צריכה חזרות. דרדסית, ההצגה לא תצליח אם לא נעשה חזרות. אל תדאג חרוצון, הריקוד הזה פשוט מאוד, תראה. מוזיקה לריקודים בבקשה. את רואה שצדקתי, דרדסית? צריך לעשות חזרות. לא צריך בכלל, זה היה רק חימום. בסדר, דרדסים. מוזיקה. מה דעתכם, בחורים? אופ!
תראו שאני כוכבת. יש בוודאי דרך קלה יותר ללמוד לרקוד בלי החזרות הטיפשיות האלה. אני בטוחה שיש. זה לא צודק. נערה זכה עם לב טהור. חייכי יקירה, באתי לעזרה. אוי, זה שד. כן, אבל לא סתם שד פשוט. אני יכול למלא את כל משאלותייך. לרקוד בצורה אלוהית. למה אתה מתכוון? פשוט, הביטי. בנעליים האלה תהיי הרקדנית המהירה ביותר בכפר. ומעל הכל, אין כלל צורך בחזרות. נסי ותיווכחי. יו, אני רוקדת, אני מרחפת. כמו פרפר. איך אוכל להודות לך? אל תודי לי, יקירתי. עוד תהיה לך הזדמנות להחזיר לי טובה. כן, בהחלט, אני מבטיחה לך. טוב, להתראות על מזקה. זכרי, כשאת נועלת את הנעליים הנעלות, את עולה על כולם. עכשיו הם יראו, אני אהיה הרקדנית הכי מפורסמת בעולם. בר כוח! מה? בר כוח, אני מוכנה לריקוד. מצטער דרדסית, החזרה נגמרה. מי צריך חזרות? תסתכל. וואו! נהדר! איזה יופי! כוכב חדש נולד. נהדר דרדסית, בטח עשית המון חזרות. חזרות? לא. אם יש לך כישרון, אז יש לך. דודי דם דם, דודי דם דם. איך סידרתי אותם? אני אהיה הכוכב של המופע. אני אזכה להצלחה. צהריים טובים, אלמתי הנווה. זה הזמן לגמול לי על הטובה שעשיתי לך. בוודאי, רק תבקש. יפה. אני רק מבקש את ידך. ידי? לנישואין. נישואין? אבל... הבטחת? הסכם צריך לכבד, יקירתי. לא, אני לא מוכנה. אתה לא תכריח אותי. עשיתי משהו איום ונורא, ועכשיו אני שקועה בבוט. מה קרה דרדסית? בעצם אינני רקדנית נפלאה כפי שאתם חושבים. נעלי הפלא האלה עזרו לי. קיבלתי אותם מהשדון, ועכשיו הוא דורש שאני... התחתן איתו. די, אל תבכי דרדסית, אנחנו נטפל בו. דרדסית? אני לא רוצה שנאחר לחתונה. היא לא מתחתנת איתך. כן, וכדאי לך להסתלק לפני שנתרגז. לא, אני לא מציע לכם להתרגז. זה לא בריא בכלל. וואו, הצילו, הנעליים. אוי, הן גוררות אותי. בואי, כלתי המרקדת. עזוב אותי, הצילו! דרדסית! צריך לספר לדרדסבא, מהר! מחר יום הולדתי, והדרדסים לא אמרו דבר. אני חושב שהם פשוט שכחו אותי. ידעתי שהדרדסים שלי יזכרו את... דרדסבא, איפה אתה? דרדסבא, איפה אתה? דרדסבא? כאן! דרדסבא, בוא מהר. דרדסית נחטפה? מה? על ידי שדון. ניסינו לעצור בעדו, אבל הוא זריז מאוד. אז נלך בעקבותיו עד שנמצא אותו. אני שונא. הסתכלו! טירת השדון! והנה דרדסית! ועל הגג יש שומר. שמרו על השקט! נחצה את התעלה על גבי הגזע הזה. נצטרך לחפש דרך אחרת. יש לי רעיון. כל זה קרה לי כי חיפשתי דרך
להתחמק מהחזרות. לעולם לא אראה את הדרדסים שלי. חבל שלא הספקתי להתאמן קצת יותר. בכוח! הצלחת! היי! יאללה! החזיקו היטב דרדסים! תעשו ממני חתן יפהפה, בסדר? עזב אותנו! מה זה? חבורה של משיגי גבול כחולים וחצופים. אני אראה לו, הוא יקבל ממני. שדון, אני מצווה עליך לשחרר את דרדסית. מה? תן לי סיבה טובה אחת. מפני שאנחנו אוהבים אותה ואתה לא. נכון, נכון מאוד. בסדר. כדי להוכיח את טוב ליבי, אני אתן לכם הזדמנות אחת להציל את הדרדסית שלכם. לכו לתהום הנורא והביאו לי משם 3 דברים. נוצה מנוצות העית הגדול, שלהבת אש מהר הגעש, ואת היהלום הכחול מהמערה שמתחתיו. וגם חתיכת עוגה. ידידיי יראו לכם את הדרך. עליכם לחזור עד זריחת השמש, ולא, דרדסית תהיה אשתי, דרך צלחה. אבל נחגוג כלתי המיועדת, נשתה לחיינו, וניפרד לתמיד מהדרדסים שלך שלא יצליחו להישאר בחיים לאחר המסע המסוכן. זהו! עופו מפלצות מפוחלצות, אנחנו לא פוחדים. עכשיו אני יודע מדוע זה נקרא התהום הנורא. יש לנו זמן רק עד זריחת השמש, ולכן נתפצל ל3 קבוצות. בר כוח, אתה ואנשיך תביאו את נוצת העין. כן, המפקד. חרוצון, הקבוצה שלך תביא שלהבת אש מהר הגעש. כן, דרדסבא. ושלושתכם בואו איתי. נחפש את היהלום הכחול. כן, דרדסבא. אנחנו צריכים להודות לדרדסבא שנתן לנו את המשימה הכי קלה. זו בכלל לא בעיה להשיג נוצה של ציפור. מה זה היה? לעולם לא נצליח לקחת נוצה מהציפור הזאת! אל תדאגו, יש לי תוכנית. אני בטוח שיש הרבה נוצות שנשלו מהציפור. צריך לטפס לקן שלה ולקחת נוצה. כן! היי, זה יהיה הרבה יותר קל ממה שחשבנו! כפי שדרדסבא אומר, אין מסתכנים אם מסתכלים לפני שקופצים. יש פה הרבה נוצות, אבל הן מחוברות לציפורים. הצילו! הצילו! הורד אותי! הורד אותי! תפוס אותי! תפוס אותי! בשגדה! אוי לא! הצילו! כמעט הגענו, ובלא בעיות מיוחדות. באמת? החום הזה משפיע על אור הפנים שלי. כן, לי יש הרגשה שאנחנו שוקעים עמוק בבוט. באמת, זללני, הדמיון שלך עובד שעות נוספות. מה? הצילו! זללני, הצילו! ובכן דרדסים, היהלום הכחול צריך להימצא במערה הזאת. איזה שקט נוראי. כן, עושה רושם שאין ממה לפחד. זה מה שמפחיד אותי. אני שונא לפחד. רגזני, חזור. מעתה ואילך אני מוביל. הצילו! אני טובע! הצילו! בשגדה, חתור בכל הכוח!
בשגדה, האחז בגזע! תפסתי, אבל איך עוצרים? אל תחשוב על זה. בשגדה! אני אסדר משהו. משכו! משכו בכל הכוח! אוי, הר הגעש עומד להתפרץ. ודרדסית עומדת להתחתן! אלא אם כן נדליק את הלפיד בזמן. עכשיו, הורידו אותי. זהו. לאט לאט. עוד קצת. הגעתי. יש! מהר, משכו את החבל. משכו למעלה. משכו, משכו, משכו. איזה קור מקפיא. אני רוצה הביתה. היי, הסתכלו. זה היהלום הכחול! מצאנו. מצאנו! מצאנו! די, הפסיקו! מה? זהירות! הצילו! דרדה סבא! אני נופל! קונדסון! משכו אותי! איי, איי, איי! עשו מה שבכוח אומר! בסדר, ציפור, שמעתי אותך! ניצח! הנה מתנה בשבילך! יש לנו נוצה! יש! עכשיו בואו נדרדס את עצמנו החוצה! אוי, הר הגעש עומד להתפרק! בכל הכוח! הצילו את נפשותיכם! אחוז חזק חולמני, מיד תגיע עזרה. אני שונא מערות קרות ועמוקות. תפוס בקרסוליו של רגזני. הר הגעש מתפרץ! רוצו מהר דרדסים! חזרו מיד לפתח המערה! הנה הנוצה! הנה השלהבת! ואיפה יהלום הכחול? איפה דרדה סבא? איבדנו אותו, ואנחנו דואגים נורא. אני שונא לדאוג. היי, מה אתם מדרדסים כאן? צריך לעכב את החתונה! דרדה סבא! דרדה סבא חזר! השמש זורחת והדרדסים נכשלו כפי ששיערתי. הגיע הזמן להכריז עלינו כבעל ואישה. עצור! הבאנו לך כל מה שביקשת. מה? הצלחתם? לא יאמן. תן לי את זה. רגע, קודם כל שחרר את דרדסית. אתה נותן לי פקודות? שידונים, קחו את מתנות החתונה שלי וסלקו מכאן את הטרדנים. אל תיגעו בחברים שלי! היי! זה הריקוד הכי יפה שרקד את דרדסית! קדימה דרדסים! נלמד אותם לקח שלא ישכחו לעולם. ייצרו אותה מיד. דרדסית! הנעליים נדבקו לרגליים! אני יודעת, בכל זאת, המשך לנסות דרדה סבא? אתם מתאמצים לחינם? קיבלתי מה שרציתי וגם את דרדסי. אוי! דרדה סבא, אני לא יכולה לעצור! ובקרוב גם האוצר העתיק של הטרולים יהיה שלי. דרדסית! אוי,
מה נעשה? אני מתכנן משהו בשגדה. כן, מצאתי. נעלי ריקוד קסומות. בהישמע נוסחת הקסם האגדית, ינשרו הנעליים מרגלי הדרדסית. מה זה? מישהו ביטל את הקסם. ועכשיו תוספת מיוחדת, דרדס קסם עד העצם. לא! הורד ממני את הנעליים. הצילו! הצילו! לא! עזבו אותי במנוחה, שדונים טיפשים. ובכן, דרדס אבא, זה לא היה בדיוק מה שתכננו ליום הולדתך, אבל אני מקווה שנהנית. למדתי משהו חשוב, ועכשיו אני יודעת שאם רוצים להצטיין צריכים גם להתאמן. דרדסית, את צודקת!